אישום נגד חרדי שנעצר אמש בשכונת מאה שערים בחשד שירק וקרא לעבר אישה שעברה במקום פרוצה. ואולם צילומים שהוצגו היום לבית המשפט והגיעו לידי כתבנו לענייני משטרה משה נוסבאום מעלים תהייה האם השוטרים שהיו במקום אכן יכלו לראות ולשמוע מה בדיוק עשה החרדי. הנה הדיווח. זאב פרנק, נמנה עם קבוצת הסיקריקים הקיצונית שמובילה את העימותים בעדה החרדית, הוא רחוק מאוד מלהיות צדיק. האם מה שקרה אמש מצדיק את מעצרו? על זה אפשר להתווכח. שכונת מאה שערים אמש, אף אחד מהמעורבים אינו יודע שהוא מצולם, כך נעצר פרנק, ובהמשך עשרות חרדים ניסו לחלצו ופגעו ברכב המשטרה. זהו זאב פרנק בעיגול האדום, זו האישה שעברה בשכונה בעיגול הכחול. האם היא קשורה לשוטרים? לא ברור. זה המפגש הקצר שהיה בין השניים. במכונית הלבנה יושבים 3 קציני משטרה. האם הם יכולים לראות מה קרה שם? אולי. האם הם גם יכולים לשמוע מה נאמר בין השניים? ספק. מה שברור הוא שהשוטרים ממהרים לעצור את פרנק ולהכניסו למכונית. וכך טען היום נציג המשטרה בדיון בבית המשפט. הוא קרא לעברה פרוצה וירק עליה. הצוות ניגש לעוצרו, המשיב ניסה להתנגד למעצר. במהלך התנגדותו אף בעט באחד השוטרים. הנה שוב הצילומים, לא ברור אם השוטרים יכולים לראות ולשמוע, מה שברור שלא היה כאן שום ניסיון מצידו של פרנק להתנגד למעצר. הוא אומר שהוא לא ירק, הוא בסך הכל אמר לה שזה לא צנוע האופן שבו היא הולכת, ונדמה לנו שהסרט שהצגנו בפני בית המשפט מעלה סימני שאלה ביחס לחוקיות המעצר. בשבוע הבא יוגש כתב אישום נגד זאב פרנק, גם על 2 מקרים קודמים שבהם קרא לאישה פרוצה ולשוטר נאצי. הוא ממש לא עושה תמים, זה ברור, אבל ראוי שגם במשטרה יזכרו את העניין הזה עם המצלמות שמתעדות הכל. משטרת ירושלים עושה בתגובה לדברים, לא בכדי הצילומים שהוצגו לבית המשפט מסתיימים ברגע שבו החשוד הוכנס לניידת, שכן אז בדיוק הוא החל להתנגד למעצר ובעט באחד הבלשים. במשטרה עומדים על כך שהצוות ראה ושמע את החשוד יורק ומקלל את האישה. הפסקת פרסומות, מיד אנחנו חוזרים עם פרק המגזין.